אז מה קורה חברים, כאן גיימרפון. אז כן, היום אני משחק מיינקראפט. כן, הרבה זמן לא העליתי. כמו שאתם רואים, אני שיפרתי קצת כאן את הדברים. גידלתי יותר עצים ויש לי סוס ממש מהיר וגם עם מלא חיים, אבל אני לא יודע איפה שמתי אותו. הנה הוא. כן, זה עליו. סוס מהיר בטירוף. כאילו קופץ מלא בלוקים. כאן אני יכול להגיע רגע. מגיע לגג, פשוט קטלני. אז כן, אני רוצה היום לבנות לו חווה, כי הוא סוס מגניב וטירוף, אתם יודעים, חייבים לבנות לו משהו לפחות, שלא יברח לי. אז אני אבנה קצת כאן, ואני השגתי לי קצת כלים מדיימונד וארמור. בקטנה כאילו. רגע. שנייה. רעש. סליחה. כן, אז אני אראה לכם עכשיו מה עשיתי קצת בבית. מה שדרגתי ומה לא. רגע. היה לי עוד סוס. זה חוות החיטה שלי. היה לי עוד סוס, הוא נפל לבור. זה הולך להיות קצת אני הולך לבנות כאן מכונות. סוס נפל לפה. היה לי מלא XP, היה לי איזה 40 XP. 40, לא, 50 XP. וניסיתי לעלות וכל שניה נפלתי. הנה עוד סוס. אני חושב אני רוצה עוד סוס אחד לבן או שחור. כי יש... איי. עכשיו נפלנו. טוב. רגע. רגע. אז הנה, זה המיינינג. אני לא זוכר אם הראיתי לכם את זה, אבל בניתי קצת מיינינג פה. אתם יודעים. מצאתי מלא דיימונד, יש לי מלא מאוד דיימונד, ועשיתי לי קצת דברים חכמים בבית. אני מקווה שאני מקליט. כן. שדרגתי קצת את הבית, הגדלתי אותו, עשיתי פה חלון. תראה, יש לנו דיימונד, הנה, יש לנו 24 בלוקים של דיימונד ו27 יהלומים, כאילו דיימונד. זה הקומה התחתית. קומה העליונה היא גם של תיבות. פה אני שם כאן דברים ואני מבשל את זה למטה. כן, כרגיל. אז יש לי גם את החווה כאן שהיא די טובה לי. יש לי מלא בשר חזיר, תקשיבו. אתם רוצים לראות כמה, פשוט יש כאן כל שנייה חזיר, מלא חזירים. תראו, היה לי סטאק, פשוט כל שניה לקחתי זה, חזיר. כן, אז עוד מעט לילה, ואני חושב שאני ארצה, הלילה הזה אני לא אלך לישון, בשביל שאני אוכל להשיג את קצת דברים טובים, אבל אני לא יודע, אני חושש. כן, אני רוצה סליים בול. לא יודע אם מתאים ככה, יופי. לא יודע אם מתאים ככה, אבל זה הולך להיות הצורה של החווה. אני אעלה את זה אני ארצה שתגידו לי בתגובות אם זה מתאים, ואם לא אני אשנה את זה. כי לא יודע, ככה עלה לי בראש. יש לי מלא עץ לבן. חבר'ה, דיימונד, כן, שכחתי. יש מלא כאן.
סוסי. אתם לא צריכים לדעת מה כתוב שם, אז זה בסדר. תראו, הוא מהיר בטירוף, יש לו מלא לבבות. פשוט, לא יודע מה לא ניסיתי? כמעט. כמעט אני עולה על זה. פשוט, אני בא לפה, אני מתחיל לדור עליו, וכאילו, הנה חזיר כל שנייה. רגע, אני, אני יודע, אני יותר מדי זז, ואני לא עובד על מה שאני רוצה, אבל, עוד סוסים, יש כאן מלא סוסים וזה טוב. למה אתה בא אחריי? יש לי לאגים. עכשיו אנחנו, זוז, זוז. שנייה, אני לא יודע מה קורה. פה יש רק אחד. ככה זה הולך להיות. כואב לי היד. שוב, כואב היד. מיינקראפט זה לא הדבר הכי קל לשחק בטלפון. עכשיו אני אתחיל קצת כמו שאתם רואים, חדר. חדר, חדר. צריכים עליה. מספיק לי. מה אני עושה? כן, יש לי גם סילק טאץ' ו... פאונט 3. זה מאוד מצוין לי ואני שמח. עכשיו אני אתחיל את העליות למעלה. מה? איפה הדירט? יש לי מלא דירט, תקשיבו. הדירט אצלי ללא הגבלה. זה לאג. הבניין הוא לא יהיה הכי גבוה שיש, אבל אני אעשה אותו קצת. הוא יהיה קומה אחת כמובן. לא, זה מוגזם. שתי ככה. לא, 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 יש לי רעיון גאוני. אני אעשה את זה. טוב, כשאני אסיים אני אחזור אליכם. חזרתי, כן. לא יודע, שעכשיו אני מסתכל על זה, כבר אין לי חוש בנייה. פעם הייתי יודע לבנות חוות פשוט יפה מאוד. לא יודע מה קרה. פתאום אני נהייתי קרוב לבנות חוות. כנראה כי כל הזמן אני משחק רק בקריאיטיב מוד ולא סרווייבל. לא יודע. מה אני אגיד? מלא זמן גם לא העליתי מיינקראפט, וזה אומר כאילו, אני משחק. אני לא שאני לא משחק. אני משחק, אבל אתם יודעים, אני לא הכי טוב. וכן,
אוקיי, אז אני עכשיו מוריד את הדרט. אני חשבתי לעשות את נראה לכם. אה... לא, לא, איפה זה? זה עם הדרט. לא יודע מה קורה כאן, אבל שנייה. אני הולך להביא גרב, זהו. יש לי בכלל, אני מקבל, כן, יש לי. צריכים לחפש. טוב, אתם יודעים מה, אני מהר אביא... בוא נקווה שיש לי בכלל. וואי, איזה מעצבן זה. בוא נראה כמה יש לי. בואנה. מה? אני מקליט. לא יודע, משהו נדפק לי בטלפון. כשאני מקליט, אין לי לאגים כאלה. איסוף. היה את הדבר הזה עם הדרט. אני זוכר, נו. מה שהיה במחשב, הנה, ככה זה קרה לי. היה משהו עם המחשב, במחשב זה היה ככה, וגם היה בגרסה הקודמת, שאתה עושה את זה במדרט, לוקח זה עם דרט, ואז אתה מכין איזה משהו מגניב. או שפשוט אני אעשה דבר כזה, אבל אני עכשיו אצליח. טוב, יש לי רעיון, אני אקח. בוא נלך לנסות להכין סייל טאץ'. אחד. צריך לנקות את האינבנטורי. לא נשאר לי מלא. אין לי בכלל גורל XP באסה. איפה יש לי כאן את הלפיס, תמזמו, אני אגבה את זה ככה, נו. באסה שזה הרג אותי. טוב, אני פשוט צריך לעשות ככה, אבל לא נורא. אמרו, אנחנו נשים עכשיו את הדרך. נראה לי, אולי אני אעלה פרק, עוד פרק היום של מיינקראפט, כי לא יודע, זה
קצת כיף לשחק את זה. כשאני מקליט אני משחק איזה שעה, ואני לפעמים גם חותך את זה. כן, אני חותך איזה חצי פרק, אז יוצא איזה חצי שעה. אז כזה, נדפק לי הטלפון, אני לא יכול יותר לראות סרטונים של מיינקראפט. כן, בכל מקרה, אני עכשיו אנסה להשיג את הדלת שלי מהמקום הזה. אני הולך להביא עוד מהר. אה, עוד אחד. כן, אני רוצה להגיד לכם דבר כזה. בבקשה מכם, תכתבו לי בתגובות איזה פרקים שתרצו. כי העליתי את הפוקימון וכאילו ביקשתי שתגידו מה אתם רוצים שאני אעלה, אם להעלות אותו עוד, ולא רק מישהו אחד שצילמתי איתו, הוא אמר לי כן, תמשיך. אני לא רוצה שמישהו אחד, אני רוצה שאם אתם יכולים כמה מכם, בבקשה, אנחנו 8 רשומים בערוץ, בבקשה, אני רוצה לראות אם אולי יהיה עוד, מישהו יגיד לי כן, תעלה את זה ואת הדברים האלה. בבקשה מכם. אני לא יכול לדעת כבר מה אתם רוצים, כי אתם לא כותבים. אז אתם בסוף חושבים שאני לא מעלה מספיק, כי אני לא יודע מה לעלות לכם כבר. תגידו לי בבקשה מכם. כל מה שתרצו, אני מעלה. אתם רואים, היום הפנוי שלי בשבוע, זה יום שישי. כי אין לי לרוב בית ספר ביום שישי. זה היום הפנוי שלי, כי אני חוזר ב4, ועד שאני אצלם לכם את הסרטון, ועד שאני אעלה, ייקח זמן. באמת, אני אולי אתחיל לעלות ביום שישי כמה פרקים. אולי גם אני אעלה מעכשיו כמה פרקים. נראה, אולי אני אעלה עוד שעה קלאש רויאל, או מיינקראפט שוב פעם. תונים מה? יש לי רעיון. זה מה שאני הולך לעשות. התגובה הראשונה שתהיה למטה, תגיבו לי מה אתם רוצים שאני אעלה עוד שעה. אם זה יהיה קלאש רויאל, מיינקראפט, פוקימון גו, או אפילו מודרד קומבט שהעליתי אותו בתחילת לפני איזה שבועיים ככה, ומחקתי אותו כי האיכות לא הייתה טובה. אם אתם רוצים שאני אעלה את זה גם, תגידו לי, תכתבו בתגובות ואני אעלה לכם. אני מבטיח. עכשיו וואו, איזה רעש שזה עושה. אוקיי. צריך להביא עוד אוכל.
אני מקווה שבאמת, איך שהסרטון יעלה, מישהו יגיב בתגובות, בבקשה. זה לא עולה כסף, זה בחינם. גם להירשם לערוץ זה לא עולה כסף וזה בחינם. אז כן, אז עד לפה הסרטון שלי. אם אהבתם, תנו בלייק. אם לא אהבתם, תנו בלייק. ואם אתם רוצים עוד תוכן כזה, תירשמו לערוץ. ואתם יודעים, ותנו תגובה למטה. ועד פה, יאללה ביי.